צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח, ויולד לוח שלושה בנים, את שם את חם ואת יפת. ותשחט הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס. ויאר אלוהים את הארץ, והנה נשחטת כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. ויאמר אלוהים לנוח, קט כל בשר בא לפני, כי מלא הארץ חמס מפניהם, והנה משחיתם את הארץ. עשה לך תיבת עצי גופר, חינים תעשה את התיבה, וחפרת אותך מבית ובחוץ בכופר. וזה אשר תעשה אותה, 300 אמה אורך התיבה, 50 אמה רוחבה, ו-30 אמה קומתה. צוער תעשה לתיבה, ואל אמה תחלנה מלמעלה. ופתח התיבה בצידה תשים, תחתיים, שניים ושלישים תעשייה. ואני, הנני מביא את המבול מים על הארץ לשחט כל בשר אשר ברוח חיים מתחת השמיים, כל אשר בארץ יגבע. והקימותי את בריתי איתך ובתה אל התיבה, אתה ואשתך ובניך ונשב בניך איתך. ומכל החיים, מכל בשר, שיניים, מכל תביא לתיבה להחיות איתך, זכר ונקבה יהיו. מהעוף למינו, מן הבהמה למינה, כל רמס האדמה למינו, שיניים מכל יבוא אליך להחיות. ואתה קח לך מכל מאכל אשר יאכל, ואספת אליך, והיה לך להם ולהם לאוכלה, צריך לאסוף אוכל לזמן המבול בתיבה. ויעש נוח ככל אשר ציווה אותו אלוהים, כן עשה. כן רבותיי, תקופה נוראה ואיומה של דור המבול, של אנשים שקיבלו טוב מהקדוש ברוך הוא, טוב אינסופי, תוחלת חיים של 900 שנה, בין 800 ל-900 שנה, תושל החי בשיא השיאים 969 שנה, אדם הראשון 930, כי נתן 70 שנה מחייו לדוד המלך, היה אמור לחיות 1,000 שנה. מה חסר? אתם יודעים מה זה 930 שנה, 970 שנה לחיות, או 800 שנה? זה מטורף. מי שהיה מת, אומר המדרש שם, בגיל 100, היו בוכים והיו אומרים, מת בדמי ימה, מסכן, לא הספיק לראות כלום בחיים שלו. מה שאצלנו היום אומרים, וואו, האריך ימים. שם זה עוד לא היה התחלה. וזה רבותיי, שם לא היה להם שום חולי ושום מחלה. לא כאבי שיניים ולא כאבי ראש. אתם מבינים? שום דבר, שום בעיה לא הייתה להם. אנשים שחיים בשלווה מטורפת. אנשים שקיבלו מהקדוש ברוך הוא הכל בכל מכל כל. אנשים שהיו זורעים אחת ל-70 שנה. תראו לעצמכם, לאנשים לוקחים חופש, כמה חופש אתה לוקח בשנה? שבועיים בשנה? להם היה חופש 70 שנה. זה החופשה. חופשה 70 שנה. זורעים אחת ל-70 שנה ו-70 שנה נחים. זה הזיה. אין מלחמות, אין צרות, אין בעיות, אין חולי, אין מוות, אין שכול, אין כלום, רבותיי. טוב, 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 אין סופי. ומה חסר? לעבוד את השם. אבל רבותיי, דווקא שם זה המקום לצערנו, שחזל לימדו אותנו, אין ארינו האם מתוך קופה של תבן, אלא מתוך קופה של בשר. האריה שהוא שואג, זה לא כשיש לידו תבן שאין לו מה לאכול. דווקא כשיש בשר הוא שואג. דווקא כשטוב לאדם, ישמר לך. מה התורה אומרת? פן בתים תבנה, בתים טובים תבנה וישבת, צונך ובקרך הרביון, וכסף וזהב ירבה לך, הרם לבביך ושכחת את אדוני אליך. דווקא כשטוב, אז מגיע הקטע של רם לבביך, האדם מנחס את זה לעצמו, ואמרת כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. ונתתי עשב בשדך לבהמתך, ואכלת ושבעת. הכל טוב, יש עשב לבהמה, יש אוכל בשבילי, אכלת ושבעת. ישמרו לכם פן שפתי לבבכם. פה מתחיל הישמרו. טוב לך? תדע לך, אתה בסכנה. כי ברגע שאדם מרגיש טוב רבותיי, הוא מתרחק מהאלוקים. ברגע שאדם נלחץ ומרגיש שהחגורה, החגורת חנק לוחצת, הוא מרים עיניים למעלה. לצערנו אנחנו רואים את זה עכשיו. אנשים שלצערנו היו רחוקים כביכול, אין יהודי רחוק, מבורא עולם, כי היה טוב להם, כי הכל הלך, פתאום רבותיי נהייתה שעה של עץ הרע אל יעקב בעזרת השמן היבשע, טבעת החנק נסגרה, פתאום אנחנו רואים גוויות ברמות שלא הכרנו, בצורות שלא הכרנו, עד שאנשים שהיו בכל המלחמות אמרו בחיים ראינו זוועות כאלה, אנשים מזקה שראו את קורבנות מירון ודברים אמרו זה אפילו לא מתקרב,
ואני לא רוצה להיכנס לפרטים חלילה, אבל רבותיי, מזעזע. כולם מתעוררים. כולם מציעים תפילין, כולם רוצים ציצית, כולם רוצים תהילים, כולם... וואה, כמה טלפונים! מה, איפה זה הייתם עד היום? היה טוב! ומה, שעבר... תביא! הגמרא אומרת שעם ישראל, חזל אומרים במדרש, שעם ישראל נמשלו לשמן זית. לזית. מה הזית הזה? כל זמן שהוא עומד, אין פה שמן. תפוק עליו, תמעך אותו, יוצא שמן. עם ישראל שאתה לא מועך אותו, עם לא יוצא שמן. אבותיי, זה מזעזע, לצערנו, אבל זו מציאות. אנחנו חיים בתוך מערכת של טירוף חושים. כשטוב לנו, אנחנו בועטים. אתם יודעים, עליו השלום, פה ביהוד, היה גר אדם שקראו לו שייקה. שייקה, בלחסן. מי שהכיר אותו, הוא היה עובד, הוא היה נגר מטורף, אין דברים כאלה. הוא היה לו מוסר עבודה, אין דברים כאלה. הוא, אני אספר לכם סיפור. הוא היה בצבא מפקד. הוא היה גם שופט בכדורגל. והוא היה רחוק כביכול מהתורה. רחוק. יום אחד הוא מספר לי, איך הוא מספר לי, למה בכלל הוא הגיע אליי? לא הייתי קשר איתו בכלל. הייתי רואה אותו, אבל הייתי קשר. יום אחד הוא נהיה חולה במחלה מאוד נדירה, בר מינן, שבשביל לקבל שם כל זריקה, זה כל זריקה אל 20-25 אלף שקל. שתבינו, צריך לקבל את זה פעם בשבוע. אני בכל זאת צריך שם רק 100 אלף שקל רק על זריקות. אבל הייתה לו בת בחירה בתחום הרפואה, והיא דאגה לו להשיג לו את זה ממש ב... בקיצור, יום אחד אנחנו יושבים פה, הייתה לי ישיבה, פה הקטע הזה שאתם רואים ככה, אנחנו יושבים פה לומדים, נתתי פה שיעור, בבוקר גמרא, ואני שומע... אמרתי, ריבונו של העולם, מה זה? מה הגיע לכאן? מטוס קרב? מה הגיע לפה? איזה בעל חיים מפחיד? אני רואה ליד הדלת ניצב אדם עם מקל ונושם מפחיד. הוא מספר לי שמהבית שלו, שזה היה כאן ממש פה ליד קבר יהודה, יותר קדימה, לקח לו להגיע לעד כאן 35 דקות, שזה משהו שאתה עושה אותו בשלוש דקות. אמר לי, הרב זר, אני שמעתי עליך. סיפר לי מה עובר עליו, שהוא לא יכול לנשום, שהוא לא יכול ללכת, והרופאים לא נותנים לו סיכוי לחיות חודש. אמרתי לו, שייקה, הרופאים אמרו לך לא חודש, בוא אני אעשה איתך עסקה. אני מבטיח לך שאתה תחיה שנים. תבוא ללמוד איתנו פה כל יום, ואתה תבוא לפה עוד בלי מקל ונושם רגיל. הוא התחיל לצחוק, כאילו סיפרתי לו בדיחה. אמרתי לו, שייקה, שמעת מה אמרתי? אמר לי, קיבלתי. רבותי, אחרי שבועיים הוא בא לפה כבר בלי מקל, נושם רגיל. רגיל, הרופאים אמרו שזה משהו לא נורמלי. הוא חי אחרי זה עוד 6 שנים. היה לומד איתנו פה יום גמרא והיה בוכה. איפה הייתי כל החיים שלי? איפה הייתי? למה לא גליתי את האור הזה לפני כן? היינו הולכים לעשות תשליך, מי שזוכר את התשליך שעושים לפני כיפור, היה בוכה כל הדרך. איך? אני מתרגש מכל מצווה, מכל... אי אפשר... אני אומר לכם, אני הייתי רואה אותו, הייתי מתחזק. הוא היה כל כך... מתפעל, וואו! והיה לו, ברוך השם, איזה 6-7 שנים מאריך ימים לאחר מכן, אחרי שהרופאים כבר בלבלו את המוח, היה הולך רגיל, בלי מקל, בלי כלום, נושם רגיל, פילה פלאות. ומה שאני מספר לכם, מה מסיפרת, למה נזכרתי בו, עליו השלום, שתהיה נשמתו צורה בסבור החיים, הוא סיפר לי שכשהוא היה מפקד, אז גשש בדוי בצבא אמר לו, אתה מניח תפילין? גשש בדוי מארגון ערכים. אז הוא אמר לו, לא. ותגיד לי, אתה שומר שבת? אתה אומר לו, לא. אתה עושה את המצוות? אומר לו, לא. אומר לו, אתה כדב, אתה שקרן. למה? הוא אומר, אתה שומר כיבור, אתם שומרים כל מיני. הוא אומר, אצלכם הקדוש ברוך הוא זה כמו... באר של מים. מתי שהאדם צמא רק מתכופף אליה, מתי שלא זורק שם אבנים. אומר, שמעתם מה אומר לו? איפה אתה? כאילו מה? מתי שאתה צריך את השם שיש לך בעיה, אבא! מתי שאתה לא צריך, אז אתה לא פונה. כשאתה צריך את המים, תיורד לקראתם למטה, אבל שאתה לא צריך, תגיד לי איפה המוח שלהם. הוא אומר, כל כך התביישתי
מוסר שנתן לי בדואי. רבותיי, אני שואל, אנחנו צריכים באמת להיראות כאלה אנשים לא הוגנים, שמכירים את השמה כשיש לנו בעיות, וחליל איך שנגמרת הבעיה, שוכחים, כאילו לא קרה כלום? איך אתה היית מרגיש שהיית עוזר למישהו, ונתת לו את כל כולך בזמנו שעבר צרות צורות, ואחרי שעברה לו הבעיה, הוא מתעלם ממך, הוא בקושי אפילו אומר לך שלום ברחוב. הרי היית כועס עליו כעס נורא והיום. רבותיי, ייתכן רבותיי שבעולם נותן לך הכל, בכל, מכל כל. זה לא איזה אדם שעזר לך. לא! אדם עוזר לך פה שם, פה הקשב הוא נותן לך את הנשימות, זה ממנו. הגוף שלך זה הוא ברע. איך אמרנו? אני כל הזמן מזכיר את זה. איך אמרנו רבותיי בערב יום כיפור? לך אליתי שהוא קטין, לך ידיי, לך רגליי, לך דמי, לך אורי, לך רוחי, לך... אין משהו שיש לך. משלך, אין כלום. תן לו משלו שאתה ושלך שלו. אז הוא נותן לך גם את האוויר לנשימה, גם את היכולת לנשום, גם את היכולת לאכול, גם את בברי עיכול בריאים, הכל. תגיד לי, זה נראה לך מובן מאליו? למה אתה לא מכיר בטובתו של הבורא יתברך? למה בדור, אנחנו עכשיו קל לנו להסתכל על דור נוח. איזה רשעים. תגיד לי, מה אנחנו יותר טוב? סליחה שאני אומר, לא חי שאני בא לקטרק. בואו נחשוב על עצמנו, התורה לא בא לספר לנו סיפור מה היה, התורה זה לא סיפורים. תורה זה ספר של הוראה, אומר הזוהר הקדוש, מי שאומר שהספר התורה זה ספר סיפורים, טיפח רוחו. התורה לא בא, זה לא ספר סיפורים רבותיי, הוא ספר היסטוריה. זה ספר שבא להגיד לך, ידידי, תלמד מההיסטוריה. סתכל לך אנשים נראו ותזדעזע. סתכל לך אנשים נראו ותבכה. בוא הנה איך אדם יכול לרדת לכזו רמה נמוכה. האם אנחנו לא יורדים לרמה הזו, אני שואל? האם היום אנשים, ברוך השם, רבותיי, בן פורת יוסף, איזה שפע? האם לא בגלל השפע הזה עניינו בגדר של הרי נועם מתוך קופה של בשר? בגדר של שמרו לכם פן יפתה לבבכם? בגדר שכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל, שזה הגמרא קורא לזה עבודה זרה גמורה? מה זאת אומרת? אני לא מצליח להבין. מה, אתה מכיר את השם רק שיש לך בעיות? עוד הפעם, חלילה, רבותיי, אינני בא. חלילה למישהו באיזה טענה לומר לו שאני בא לקטרק חלילה, אני בא לשאול את עצמנו שאלה פשוטה, האם זה נכון להתנהג כך? האם זה מוסרי? האם זה באמת אנושי? להתנהג בצורה שלנו? איך אמר אליהו הנביא, אם הבא אלו אלוהים לכו אחריו, אבל עד הסוף. אל תקראו לקדוש ברוך הוא אף פעם שיש לכם בעיות. אבל בשם הוא אלוהים, זה עד הסוף. זה כל המצוות, כולל הכל. אין דבר כזה, תשמע, את זה אני עושה, זה לא... הלו, בואי נה, זה לא תוכנית כבקשותך. יש ספר תורה, ספר הוראות. אף אחד לא יכול לבוא לבית המשפט היום, להגיד לשופט, שמע, את המצוות, את החוקים האלה אני עושה את זה, אני לא מקובל עליי. מקובל, לא מקובל. יש לנו חדר מיוחד לאלה שלא מקובל עליהם. שמים אותם בפנים סוגרים, ולאט לאט זה יהיה מקובל. אני לא מצליח להבין. מי הוא זה ואיזה הוא, אשר מלאו ליבו לעשות כן, לבוא ול... לחלוק על מאמרו של מי שאמר והיה העולם. אז מה באמת? מה באמת? אז מה, אנחנו רעים? תשובה היא לא. תשובה היא לא, אנחנו לא רעים. לא. רק מה אנחנו צריכים לדעת? שטבע האדם הוא כזה. אני למשל אתן לכם דוגמה. יש הרבה זוגות שהתחתנו. אתם יודעים, פעם מישהו שאל את הרב, תגיד לי, למה בהלוויה בר מינן שהולכים, לוקחים את המת, יש שתי מקלות וארבע אנשים מחזיקים, ובחופה ארבע מקלות וארבע אנשים מחזיקים. מה ההבדל? אמר לו, פה קוברים אחד, פה קוברים שניים. הבנת מה שם במקלות? מי שהולך לחתונה בלי לדעת מה זה אישה, זה קבורה. הוא הולך אל המוות שלו. מוצא אני מר ממוות את האישה. אם אין לך מושג מה זה אישה, תדע לך שזה הדבר שאתה תתחיל תקלל בחיים שלך זה שהתחתנת. ואז אני חותם למה שאני אומר. וואו, כמה אני יושב עם אנשים שסובלים. למה? לא בגלל שיש שלם לא בסדר. כי הראש לא לא בסדר. הוא לא מבחין במובן זה אישה. אבל יש בן אדם, יש ממולו מכשיר. כפתור הזה אתה לוחץ, הוא יוצא אגרוף וסבך בראש. אל תלחץ על הכפתור הזה. יש כפתור אחד, מוציא לך סודה. כפתור אחד, מוציא לך קולה. זה אחד וזה... אחלה כפתורים. יש באישה כפתורים שמותר לחוץ להם, תרוויח מהם. שכפתורים שתלחץ, תקבל פצצה לתוך הראש שלך. חזל, לימדו אותנו על מה לוחצים ועל מה לא לוחצים. ת,
תבין אח שלי, זה מכשיר מאוד משוכלל ומאוד מאוד מאוד חכם שקוראים לו אישה. ויבן אדוני אלוהים את הצלע, אומרים חזל, ויבן מלמד שבינה יתרה ניתנה לאישה. אם אתה חושב בעל קומבינה, צריך 8 קומבינות, יתשגע אותך. אל תהיה חכם, אל תהיה צודק, תהיה חכם. אל תהיה אחד כזה שחושב שאני אראה לה מה זה, כי תראה לך פי 10 מה זה. רק מה? תהיה עדיב, תהיה טוב, תנסה לדעת להיות מקשיב ומתחשב, ולדעת להבין לרגשותיה של האישה. רבותיי, תדעו לכם, שניים שהולכים להתחתן ואין להם מושג בזוגיות, זה יהפך מזוגיות לזוגיות. כן, כל זוגיה בצבע. אז שניים הולכים להתחתן, בסדר? הרבה פעמים, הפתרון הראשון שלהם שיש להם פיצוץ ראשון, לא, אני מתגרש. ממש משוגעים. אתם יודעים מה הבעיה הראשונה שיש להם? הם בטוחים שהם הזוג הראשון בעולם שיש להם ויכוח. אבל כשאתה תדע אח שלי, למשל אדם בא לרופא, בוא הנה אדוני הרופא, לא יודע, יש לי קפיצוץ באצבע, אימאלה, זה מחלה. לא, לא אדוני, עבדת עם איזה כלי ככה הרבה זמן, כן, טבעי, זה קורה לכולם, יעבור לך. הוא הרגיע אותו? אה, זה קורה לכולם? צרת רבי וחצי לחמה. בסדר. זה לכולם, זה טבעי, זה אנחנו, ככה זה, זה הגוף. אם אתה אומר לאותו אדם, שמע אח שלי, זה טבעי שיש ויכוח. תגיד, זה כמו אחד, יש לו הקצה אותו דבורה, בא לרופא. שמע, מבקש, אומר לרופא שיקחות לו את היד. למה? הקצה אותי דבורה. אתה מפגר, מה לקחות את היד? הרמב״ם אומר, כך צועת האוזן. שמעתם? הצהוב הזה שיש לך באוזן, אומר הרמב״ם, כך, שים את זה על הקיצה של דבורה, זהו. יש לך את התרופה בתוך הגוף שלך. לא צריך לבית מרקחת. כך. קח דבש, שים על זה, מה שיוצא מהדבורה מרפא את מה שעשתה הדבורה. מה אתה משתגע? תוריד את היד, תפגיע לך קינים בראש, תגיד שירות לך את הראש, תגיד מה אתה סתום? מה עובר עליך? אדם יש לו בעיה עם אשתו, יאללה גירושין! יש כאלה המילה הזאת מהפסל למצוא, יאללה בוא נתגרש, בוא נפרק את החביל, תגיד לי מה זה פרק את החביל? צריך ללמוד ולהבין, שיש מותר שיהיה ויכוח, אבל שיהיה ויכוח אנושי. ויכוח ענייני, אתה לא מתווכח, כשם שפרצופיהם שונים דעותיהם שונות, וכשם שגבר הוא גבר ואישה היא אישה ויש להם כיוון אחר לגמרי, ודאי שהתגלו ביניהם אי הסכמות, כי מי שהיה מבין איך בנו איש ואיך בנוי האישה, שזה שתי דברים רבותיי, שאי אפשר לאחד ביניהם לכאורה בחיים, ואחד הניסים שהשם עושה, זה מושיב יחידים ביתה, ככה גמרא מסכת סוטה דף ב' עמוד א', מוציא אסירים בכושרות, זה משהו, שלמעלה מגדר הטבע שהשם מסוגל להשיב איש ואישה ביחד באותו בית. זה נס. אז תדעו לכם שמי שיודע ומבין שזה הטבע, והמציאות היא שעד שאנחנו נהיה, נכיר האחד את השנייה, יהיה חיכוכים בדרך. יודעים, זה מזכיר לי שפעם החלפתי קלאץ' באוטו, עוד בימי המכוניות עם הגיר הרגיל. זה כבר נקרא... חצי שייך להיסטוריה, או 3/4 או 99%. היום כבר כולם אוטומט. פעם, מה אוטו שלך אוטומט? לא. היום, מה אוטו שלך גיר רגיל? תבואה שלמה. פעם, מה יש לך מזגן באוטו? יא! היום יש דבר כזה אוטו בלי מזגן. היום אנשים קונים את המזגן לפני האוטו. כאילו, אנשים קונים בית, קודם קונים מזגן. איזה שיהיה בית, בית בלי מזגן, מה אתה יש? איפה שאני לחיות? אז... העולם השתנה לגמרי, אבל בזמנו שחלפתי קלאץ' ברכב, אז בהתחלה כשאתה היית נוסע עם הקלאץ', אז הרגשת כל מיני, אז הוא אמר לך, תשמע אדוני, הקלאץ' הזה הוא עדיין חדש. בגלל שהוא עדיין חדש, אתה תרגיש קצת זעזועים בהתחלה, עד שהוא קצת ישחק, הוא יקבל את הצורה של ה... גם בברקסים רואים את זה הרבה פעמים, עד שהוא יקבל את הצורה של הצלחת, הכל יהיה בסדר. חבר'ה, עד שלא תשחק קצת, אתה ואשתך קצת, אחת שפשורוף, תתחילו לתרגל אחד לשנייה, תדע לך שיהיו, יתגלו כל מיני, אבל תקבל את זה כטבעי, נשמה, כטבעי, בסדר, זה ככה נבנה, זה כמו בן אדם שהבן שלו התחיל ללכת ונפל, הלך עליי, הבן שלי לא יודע ללכת, הוא ניסה והוא נפל, טמבל, זו המציאות, אם הוא לא ייפול, הוא לא ידע ללכת, אז זוכר את השיר פיל פילון, לא ידע לצעוד, אפילו הפיל לא ידע לצעוד עד שלמד, הבן שלך ידע, ייפול, יקום, ייפול, יקום, בסוף יעמוד כמו חייל. תדע לך, בן אדם, סדר הבריאה בנוי כך.
בלי נפילות אין עליות. בלי ירידות אין עליות. מישהו פעם שאל, כמה, מה יש במדינת ישראל יותר, ירידות או עליות? אחד אמר ירידות, אחד... טיפש, זה אותו מספר, כי איפה שהעלייה זה גם ירידה, והירידה היא עלייה, זה אותו אחד. אז לאן אתה בורח? זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת שכשאנחנו מכירים את המציאות, הרבה יותר קל לנו. רבותיי, ואני רוצה לגלות לכם שמציאות האדם היא כזו. כשטוב לו, תראו גם זה בין אדם לחברו. כשטוב לו, הוא נהיה עשיר, הוא מתרחק מבני האדם. כשרע לו, הוא מתקרב לאנשים. מתי חברים מתקרבים אליך? כשיש לך כסף, כשקצת חסר לך פתאום. איפה הם? יש לי, הייתי, אין לי זמן. פתאום אין לו זמן, פעם הוא כל יום היה יושב לך פה. איפה נעלמת? כשנגמר הכסף, נגמרו גם החברים. בפרט אם את צריך הלוואות, אתה גם לא תשיג אותם בטלפון. זה בכלל נהיה מצרך נדיר. מה קרה? הטבע שלנו הוא טבע כזה שאנחנו נדבקים לאיפה שנוח לנו. כשנגמר הנוחות, אתה שוכח. אתה מייחס את הכל ומנחס את הכל רק ואך ורק לעצמך. זה האגו שנברנו איתו, שזה דבר שעיקר העבודה כותב בעל הסולם של האדם לנטרל מעצמו. עיקר העבודה של האדם, רבותיי, בעולם הזה, זה להגיע למצב של נתינה, ולא למצב רק של קבלה, אלא לתת, להיות בגדר אחד כזה שהוא משפיע, בגדר זכר, שזה המשפיע, ולא בגדר נקבה שרק מקבל. ולכן רבותיי צריכים לדעת, שזה מצוי בכולנו מה שקרה בדרום הבול. אל תתפלו, אנשים שטוב להם בועטים. תראו ילדים בדרך כלל, אני מרחיב את המעגל, ילדים בדרך כלל שמקבלים כמה שיותר מההורים שלהם, יותר בועטים בהורים שלהם. ילדים שפחות קיבלו מהוריהם, יותר עוזרים להוריהם. בוא'נה, היגיון צריך להיות הפוך, לא? היה, כמדומני זה היה חתם סופר, כשהתלמידים עזבו את הישיבה, אז הוא נתן לכל אחד חבילת חצץ ביד. אמרו לו, מה זה הרב? אמר, תראה, הוא רצה רק ללמד אותם, כמובן, זה רק ב... תראו, אני יודע שמי שעשה טובה למישהו, הוא זורק לו אבנים בראש, אז לפחות שהם זה אבנים, קחו שזה יהיה חצץ, שלא שברו לי את הראש. תבינים איך זה עובד. זאת אומרת שדווקא מי שיעשה לך את הבעיות הכי גדולות, זה אלה שעזרת להם. וקחו, אני אקח לכם דוגמה יותר רחוקה. משה רבנו. מי עשה לו את הצרות הכי גדולות במדבר? דתן ואבירם. ומי שלא יודע, משה רבנו הוא זה שהציל אותם פעמיים ממוות. דתן ואבירם בפעם הראשונה שהוציא אותם משה רבנו, משה רבנו בא לקשיחו, אומר לו, ריבונו של עולם, זורקים את הילדים ליאור. פרעה גזר, כל הבן הולד על שלחו, תשליחו וכל הבן תחיון. ריבונו של עולם, מה הילדים האלה עשו? בוכה משה, אמר לו, כשחו גלוי וידעו לפני שהם רשעים. אתם יודעים להיות רשעים. אמר לו, לפניך גלוי, לפני לא גלוי. אמר לו, הוציא שניים. הוציא שניים, דתן ואבירם. פעם שנייה, מכת חושך. מלא יהודים מתו במכת חושך. ריבונו של עולם, מה הם עשו? אמר לו, תגידו לפני, אמר לפניך גלוי. הוציא אותם, אותם שניים, עוד פעם, פעם שנייה, דתן ואבירם. מזל יותר משכל. פעמיים משה רבנו מציל אותם. ומי רדף אותו אחרי הרבה בחיים שלו? דתן ואבירם. דו לכם, מי שעשה לך צרות בחיים שלך הכי הרבה, אם הוא יתפס עליך, זה אחד שעשה לו טובות הכי גדולות. וזה משהו מטורף. תראו בעל ואישה. איזה אהבה. וואו! כשהם מתגרשים, איזה טילים? לחיזבאללה הם כאלה. לא לחמאס ולא לחיזבאללה כאלה טילים. הם מוכנים למות, רק מי שהשני ימות. זה מה שנקרא, הגמרא קורא לזה, תמות נפשי עם פלישתים ודעבדלה. אשתו עשתה לו ככה, היא מוכנה למות רק שהוא ימות. מה קרה? איפה כל אהבה? היה הרבה פרחים כבוד הרב, אבל הם נבלו. אנשים מספרים לי סיפורים, אתה שומע כאילו זה... אז הפרחים נבלו, ואתה יודע, כשחסר פרנסה בבית, אז האהבה עפה מהחלון. אני יודע, כל מיני ממרות כאלה מאוד מעניינות. האמת שלממרה הזאת יש קצת סמך בחזל. הגמרא אומרת, חלב חיתים אסם גבולך שלום, חלב חיתים יסביעך. אומרת הגמרא, שבזמן שאין בביתו של אדם חלב חיתים, אין שלום. זה גורם לחיכוכים. אבל לא שזה הוראה. אדם צריך לדעת להתגבר. אני רוצה לספר לכם בבית שלי, בבית הוריי. אנחנו חווינו מלחמות. היה תקופות של מלחמה, רבותיי, שלא היו מרשים לקנות כמעט כלום. ובקושי היה בבית מה לאכול. ובלי זה גם כן היינו עניים. היינו משפחה בן פורת יוסף, 12 אחים ואחיות, 14 נפשות בבית, פרנסה עייפה, אמא שלי מעולם לא עבדה.
מעולם לא ראיתי שכשהיה חסר, קרה לנו משהו. ירקות כמעט לא היה לנו אף פעם, פירות מן דחר שמה, מי מדבר על זה בכלל? עופות? הכרנו רק את הרגל של התרנגולת. זה אכלנו. אם בשבת הייתי מקבל כנף של עוף, היה חיוכים מצד לצד, כנף, שאתה מעשב עוד מעט נעוף. זה היה החיים. אבל היה לזה טעם של אין סוף. לילדים היה ערך. ילד שקיבל בפלה, הוא בירך אותך את כל הברכות שבתורה והמשיך. היום תן לילד בפלה? כאילו, מה אתה מביא לי? מי אוכל בפלה? אין במה, היום אין במה לגרות ילד, אני אביא לך קולה. אביא לך בפלה. אני אביא לך, אני אביא לך. אין עם מה להתעסק כבר. רבותיי, העולם היה כל כך קל לקנות ילד בסוכריה. היום איפה? העולם השתנה. כמה שמקבלים יותר, דורשים יותר ולא מעריכים את מה שיש. רבותיי, זהו העולם המטורף שאנחנו חיים בו, זו המציאות שלנו, זה הפרא אדם השוכן בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. מה אני אמור לעשות, רבותיי, אם אני לא יעבוד על עצמי? כן, אתם שמעתם. אם אני לא יעבוד על עצמי. ומי שחושב שאי אפשר לעבוד, הוא עובד על עצמו באמת, עבודה בעיניים. אדם יכול לעבוד על עצמו. הרב נויגר, שאנשים ישמור אותו, סיפר שאנשים שאלו אותו, הרב, טוב, זה אתה מדבר על אנשים שיש להם אמונה, מה יעשו שלהם אמונה? שיהיה להם אמונה. אבל כן, אבל אין להם. אז שיהיה להם. איך יהיה להם? שיעבדו על עצמם. אדם יכול להשיג אמונה, להשיג ביטחון, להשיג מידות טובות, להשיג דרך ארץ, הכל אתה יכול להשיג. אין משהו שאפשר לעבוד עליו. השאלה כמה רצינות יש לך כדי לקנות את זה. איך פתאום לאדם היום יש כוח להניח תפילים מה שלא כל כך שבוע שעבר? למה קרה? הוא קיבל אמביציה, הוא קיבל פתאום הבנה שהדבר הזה שווה, שהדבר הזה מגן, שהדבר הזה שומר. איך אדם פתאום בגבול שהוא חייל? רבותיי, שמעתי שבוע שעבר נתון שאמרו שרוב אלה שנרצחו צעקו צעקה האחרונה שמה ישראל, אפילו רחוקים ביותר. זה לא חדש. יושב בסתר עליון. תדע לך, מי שיושב בסתר ליבו של יהודי זה עליונו של עולם. אפשר לנסות להכחיש את זה ולהחביא את זה, אבל רבותיי, זה פורץ ברגעים האלה, כי כבר אתה לא עושה חשבון לאף אחד שיחשדו אותך שאתה דוס. מה אכפת לי? אבל לא מעניין אותי אף אחד. וזה מה שאמרתי לכם גם, שעיקר היהודי נגלה בשעות של יום כיפור, פה אתה מגלה את היהודי האמיתי, כל השנה זה תחפושת. היהודי האמיתי, רבותיי, זה בשעות הגדולות של התפילות, ברוב יום הכיפורים אתה מגלה מי זה היהודי האמיתי. ברגעים של סכנה, אתה מגלה את היהודי האמיתי, איפה הלב שלו נמצא? שם למעלה, זה הניצוץ העליון הקדוש שלנו. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אם לא נעבוד על אמונה, לא תהיה לנו אמונה. אם לא נעבוד על ביטחון, לא יהיה לנו ביטחון. אם לא נעבוד נגד מידות רעות אצלנו וצל בנינו ונותנו, לא יעזור לך כלום. הבן אדם יגדל פרא אדם, יישאר פרא אדם כל ימי חייו, זה לא משנה באיזה גיל. שכאלה חושבים שהגיל משנה, שטויות והבלים. מה אתה חושב שאדם שמזדקן יהיה צדיק? הרבה יותר גרוע. זקן ממרא, אדם שהוא זקן והוא גדל בשטויות שלו, הרבה יותר קשה להחזיר אותו בתשובה אם בכלל אפשרי, צריך נס יותר מנס, מאשר להחזיר בן אדם צעיר. כי הוא כבר זה עץ שגדל עקום, עקום, לך תיישר אותו. הרבה יותר קשה. זה הרבה יותר קשה. סיפרתי לכם, אתמול הייתי בראש העין, אני מדבר לפני 300 איש שם, אצל קצינה אחת שנהרגה. קרובה שלהם, של משפחת אסטנג'לו, אבא שלו אמר לי שיהיה בריא, שיהיה משמע אותם, שזה בדוד של אשתו. קצינה שנהרגה, שמקום דמה. זה כאב לב נורא והיום. אבל יש שם כל כך הרבה אנשים, ואני מדבר. אתה נותן לציבור, אתם רואים, אני אומר לכם, איזה 300 איש ונשים הרבה יותר מגברים. ומלא מבוגרות. ואני קולט, כשאתה מדבר אתה קולט, שהמבוגרות האלה זה אנשים כאלה מהסוג של כיוון של שמאלנים כאלה. רק כשאתה מדבר, איזה הסכמה. ומצד שני רבותיי, לשמאלי, יושבים שתי זקנים אמרים, אה, בבל את המוח, על כל פרק תקיעה, כל שתי פינצ'רים, מה אתם חושבים שהם הפריעו לי?
אני אומר לכם, יצאתי משם, אני אומר לה, ריבונו של עולם, מסכנים. תראה כמה שטפו להם את המוח. איך תוציא את הבוץ הזה ממוח כזה של 70 שנה שומע שטויות? שומע תקשורת עוינת ושונאת דת. הוא מסכן. אני יכול לבוא אליו בטענות? האם אני הייתי במקומו, אולי הייתי יותר גרוע, מי יודע? אותי אנשים לרחם עליהם. הייתי לפני שבוע וחצי אצלנו בסופר מהדרין, זה נקרא. אני נכנס לפנים, זה החנות שלנו, שאנחנו כולם, כל האזור של החרדים קונה שם, זה חנות של השכונה. סופר גדול. גמרתי את הקניות, אתם יודעים שיום עמדה לשירות עצמי, שאתה מעביר לבד טוט טוט, ואתה מכניס כסף, יש באשראי או במזומן. אז אני עומד עם הדברים שלי ליד איזה אישה אחת שם שעמדה, באיזה גיל 50 כזה. זה לא טבעי שאני עומד וממתין. מה אתה עומד לי פה? מה אתה עומד לי על הראש? זוז, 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 זוז! מה נהיה פה? את... זה אזור חרדי, את אישה חילונית. אם אני הייתי מגיע לאזור שלכם, הייתי מתנהג בשיא השפלות והענווה, כי אני לא גר פה. בא לאזור של חרדים ואת מתנהג... מה, בגלל שראית זקן? עוד פעם, אני מרחם על האישה הזאת. על למה אני אומר את הדברים האלה? לא שאני אספר לכם סיפורים לקטרג. אני רוצה לדבר על אותם אנשים. חבר'ה, למה אתם מתנהגים עלינו ככה? נשרף לי הלב. מה הדבר הזה? מה עשיתי לך? מה העניין? לא הבנתי, מה זה לא טבעי שבתור עומדים אחד אחרי השני? מה רצית שאני אעשה? שאני עמוד בסוף החנות? מה השנאה הזאת? הרי אני עומד ומתפלל עלייך ועל בנך שיחזור הביתה בשלום. זה מה שמגיע לי חזרה. הרי אני עושה שיעורי תורה כדי להגן על העם ועל המדינה ועל מי שאת רוצה, והיום החיילים עומדים, יראו לי סרטון, חיילים עומדים ליד טנק ואומרים, בני הישיבות, אנחנו מתחננים אליכם, תלמדו תורה חזק, אל תפסיקו, אתם ההגנה שלנו, לא הטנק הזה, ילדי ישראל, תקראו תהילים, אתם ההגנה שלנו. שמעתי שאתמול היה גם כן איזה אחד, מישהו סיפר לי היום התלמידים, הרב, לא יודע, מה זה הארונות האלה, מה זה נקרא? עם ארונות קצין? אז הוא אמר, אני מבקש מבני התורה, אל תפסיקו את הלימוד, אתם הכוח שלנו, תדעו לכם אתם, אני מתחנן אליכם, תשמרו עלינו. רבותיי, יש הגנה גדולה, וזה היא ההגנה האמיתית, שזה התורה. על מה אני שנוי עלייך? לא הבנתי, הרבצתי לך, גנבתי לך, לקחתי לך, שלחנו לבית שלך גנבים, שודדים, עשינו... אני לא מצליח להבין על מה ועל מי. הכניסו פה לעם, רבותיי, שנאה עיוורת, אחד לשני. רבותיי, הרעים היה חלילה, כשהגיע מחבל שם ימח שמם ויאבד זכרם, כל אותם 3,000 ימח שמם שישחקו עצמתם בקבר. אני אומר, כשהוא בא, הוא שאל את אותו אדם שהוא ירה בו, אתה ימני? אתה שמאלני? אתה שמאלני, אני אראה לך בצד שמאל. כאילו, אכפת לו מי אתה? אתה דתי? אתה חילוני? אתה מרוקאי? אתה אשכנ... הם הרגו אפילו פיליפינים ואריתראים, הם הרגו כלבים והם הרגו ציון, שיהיה בריא ציון נגר, סיפר שבוע שעבר שהם הרגו 600 פרות, ראו פרות, ירו בהם. מה עשתה לך הפרה? נעל אבא שלך. הם לא יכולים לראות חיים, אני אומר לכם, ראו נמלה הם ירו בה. הם לא יכולים לראות חיים, זה מפלצות. אז אני לא מצליח להבין על מה הוויכוח בינינו. לבוא להפריע ליהודים ביום כיפור להתפלל, נראה לכם הגיוני? אני הפרעתי לך פעם. ראיתם פעם חרדים באים להפריע לך בקולנוע שלך, בתוך המסיבות שלך, בתוך... אף אחד לא בא להפריע לך. באנו להפריע לכם במסיבה חתונה מעורבת, באו חרדים, לא הפריעו לך. למה אתה בא להפריע לי? הפרענו לך. לא, אתם תעשו החרדים, יש בגץ, אנחנו נכריח אתכם לעשות חתונה מעורבת, כי זה הפרדה מגדרית. תגיד, למה אתה נכנס לי לחיים שלי? אני נכנס לכם לחיים שלכם? רבותיי, מי שהתבונן, הראה שאין שום היגיון לתוך המערכת הזו. שום היגיון. שום היגיון אחד למיליון. ואני הקטן סתם שואל אתכם שאלה. אבל זה השם מעבר. תגידו לי, היה צריך לחכות שירצחו 1,300 איש בשביל לרסק את עזה? תגידו לי, כשטיל אחד נורא למדינת ישראל, זה לא מספיק כדי לפוצץ אותם? למה דמו של אחד הוא פחות מדמן של 1,300? לא הבנתי. כמה אנשים נהרגו מאז ההתנתקות, אני שואל, על ידי מחבלים? לא היה 1,300. אז למה צריך שזה יהיה בערמה? לא הבנתי. למה דמו של אחד בסדרות פחות מדמו של אחד בתל אביב? לא הבנתי. למה משקרים? כשעשו את ההתנתקות אמרו,
בואו נהיה להם טילים, יראו לאשקלון. וואלה, רק יעיזו. אנחנו נקרע אותם באותו יום. ספרו לי על זה. מה עשו שם? פיצצו בעניינים, ואלה התחמשו ותראו מה עשו. יש להם 40,000 חיילים עם מחשמה, מה שמשאב אותם לתוך האדמה. 40,000 לוחמים. לא מפחדים מהכמויות, שיהיה להם מיליון גם. אין, זה לא מעניין. אין לעצור על השם של אבירה ומימד. אבל תסתכלו על ההנהגה, איפה המוח שלהם מונח. בדעות קהל, בשמאלנים, בטירוף הדעת. תסתכלו רבותיי, כשאין תורך העולם נראה, שסומכים על כוחי ועוצם ידי, הם לא יעיזו, הם לא רואים אותך ממטר, טמבל. ממטר הם לא רואים אתכם. הוראות פתיחה באש, אסור לך לראות במחבל עד שהוא יראה בך. רגע, ואחרי שהוא יראה איך אני יראה? טוב, זה בעיה טכנית. זה בעיה טכנית. אני שמעתי השבוע, שמעתי משהו שאני, עמדו לי השערות. ידעתי שיש פה משהו מטורף, אבל לא ידעתי עד איכן. יש את האנשים שכביכול כמו משפטנים שמקבלי החלטות מה יהיו הוראות פתיחה באש למשל בצבא או כל ההוראות האחרות. הייתה אחת שברדיו דיברה ואמרה, אני הייתי שם, ואני עזבתי שם. למה המוסריות שם היא מוסריות הפוכה? יש שם המוסריות של לרחם על האכזרים ולהתאכזר לרחמנים. תקשיבו למילים. היא אומרת, תקשיב, אני הייתי מזועזע. היא אומרת, הוראות פתיחה באש, ירית במחבל. טוב? פעם הייתה הוראה שאם ירית בו, והוא פצוע, אסור לך להתקרב, תרחק ותמתין, עד שיעשרו אותו. אומר, היום הם אמרו שתהיה הוראה, אחרי שירית והוא פצוע, אתה חייב להעניק לו טיפול רפואי. מה? רגע, ואם הוא יהרוג אותי? שימו לב למילים שלה. היא אומרת שהם אמרו שברגע שהוא פצוע, חייו קודמים לחייך. אני אומר לכם, אני יכול להשתגע. כאילו, פוינה. זה לא טירוף, אני לא יודע כבר לקרוא לזה. היא אומרת, שבוע שעבר, נעצרו 160 מחבלים. היו צריכים להביא אותם, לקחו אותם עם מכוניות, עם מסעיות, מקציעות, עד תל אביב להאריך את מעצרם על ידי שופט תורן. אתם יודעים כמה כסף דלק זה, וכמה בלבול מוח לקחת אותם, בשביל מה צריך? היא שואלת, למה לא מעצר מנהלי? לא צריך שופט, מעצר מנהלי. היא אומרת, כנגד אנשים שנמצאים המתנחלים, באו ערבים להרביץ להם, להרוג אותם, הם זרקו אבנים המתנחלים, עצרו אותם מעצר מנהלי בלי לראות שופט. מי יותר מסוכן? הם או הם. והשאלה מהדהדת באוויר העולם, מי השולט כאן? אנחנו או החמאס? ותמלא הארץ חמאס. אבותיי, מזעזע, מזעזע, מזעזע. איך אפשר שלא לדבר על יועמשית? גלי בערב מיירה. לא יודע איפה הביאה את השם הזה. האישה הזאת עושה קשיים בכל דבר. רצו לסגור את לסגור להם את רשת אל ג'זירה בטלוויזיה. היא אומרת, לא, זה לא חוקי, זה לא משפטי. צריך לבדוק את זה משפטית. מה? אני במלחמה. זה משפטי לראות בהם? בואו נבדוק. אתם לא מכירים את הסיפור של אותו אחד, סיפור אמיתי, של אותו אחד שבא אליו מחבל שהוא היה בזה, אז הוא צלצל למגד, והוא צלצל למחד, והוא צלצל לזה, והוא צלצל לראש הממשלה, והוא צלצל לקלינטון, אז בזאת תקופה, ועד שהוא קיבל אישור, הוא כבר הרג אותו. כן, אתה מבין איפה אני מונח. ממש נפלא. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותי, אין לנו על מי להישען. אין לך שום בסיס איתן להישען עליו. בחיים לא היה ולא יהיה. אחד הסימנים של המשיח הוא. ואין לנו על מי להישען עליו, אבינו שבשמיים. ורבותיי, תדעו לכם שדורו של נוח לא רצו לקבל שום מרות שבעולם מהבורא. והימה, כי הכל היה להם טוב. כאן רבותיי הקדוש ברוך הוא אמר, קץ כל בשר בא לפניי. למה? כי מלאה הארץ חמס מפניהם, והנה משחיתם את הארץ. לא די שכל כך טוב להם, הם עוד גונבים. מה יש לך לגנוב? לא די, תגידו לי, כל כך טוב לך, לא חסר כלום, אתה עוד גונב? מילא אחד שאין לו מה לאכול, אז איך אומר שלמה המלך, לא יבוזו לגנב, כי רעב, לא יבזים לו. זהו, היה רעב, גנב תפוח לאכול, מסכן הולך למות. מסכן, היה רעב.
עשיר שגונב? למה אתה גונב? כמו שמסופר שם על כבשת הרש. יש לו צון לרוב, הוא הולך לוקח את כבשת הרש. זה מרתיח. אתם עשירים ואתם גונבים? מה העניין? לא, אני לא רוצה שיהיה לי, אני פשוט רוצה שיהיה לך. יש טבע באדם, אני רוצה להיות מעל האחרים. אני רוצה להיות למעלה שהוא יהיה למטה. כשאנחנו כבר שווים באותו גובה זה מציק לי, זה מפריע לי. אני לא רוצה שיהיה כאן במדינה הרבה עשירים. אני רוצה שיהיה אני למעלה והוא למטה, ואז אני מודגש. אם לא, מי יראה אותי? אני כמו כולם. אני לא רוצה להיות כולם, אני רוצה להיות מעל כולם. אחד הטבעים הנוראים ביותר שיש באדם. להיות מעל כולם. אנחנו צריכים לרצות, רבותיי, העשיר צריך לרצות שיהיה לעני. העשיר צריך לרצות בכל ליבו שיהיה לעני. ותדעו לכם, רבותיי, אנשים שלא מקבלים גזירת שמיים ולא מאמינים בבורא, יתהפך העולם, זה לא יעזור להם. הם יישארו בעקשנות שלהם, כמו שראינו אצל פרעו, שכמה שהוא ראה מכות זה לא עזר ויכבד את ליבו. וכמו שראינו, רבותיי, גם בדורו של נוח, נוח אומר להם, כתוב, אומר לנוח, תבנה תיבה, עשה לך תיבת עצי גופר, כינים תעשה את התיבה, ולמד חלנה מלמעלה, ופתח התיבה בצדה תשים, תחתים שנים שישים תעשיה, שלוש קומות, קומה אחת למדור, קומה אחת לבהמות ובעלי חיים, קומה אחת לזבל. אוקיי, רבותיי, ויעש נוח ככל אשר ציווה אותו אלוקים כן עשה, נוח בונה את התיבה במשך 120 שנה. מה? 120 שנה. מה קרה? שואל רשי, ועלו הרבה רווח והצלה לפניו. הקדוש ברוך הוא אומר מילה, נברא כל העולם. יכול לברוא את העולם במאמר אחד. למה לברוא בעשרה מאמרות? זה התנא באבות. בעיה לה, כשיוכלו לברוא בעשירית מאמר תיבה, יש תיבה. תשמע להטריח את הצדיק הזה, מסכן 120 שנה, להביא עצים, לדפוק מסמרים, מברגות, מקדחה, זה שנייה אחת. אומר רש"י, נתנו לבנות את תיבה 120 שנה כדי שיראו בני דורו וישאלו, מה זה? ולמה זה? אומר להם, חבר'ה, תדעו לכם, אתם לא בסדר, תעזרו בתשובה, למה עתיד הקשבו להביא מבול. תעזרו בתשובה! אל הדתי הזה נדפק לו המוח לגמרי. איזה מבול, יא מבול! אין מבול! מי יכול עלינו? אתה יודע איזה חזקים אנחנו. אם יביא מבול, עם הידיים אנחנו נסגור את ארובות השמיים. אם יוצאים מהארץ, נסגור עם רגלינו. הם היו כל כך חזקים וגדולים. הם בטחו בכוחם בדרמה הכי מטורפת שיכולה להיות. מי? מי? אתה השתגעת לגמרי. מה להם, אוקיי. אולי אחד יחזור בתשובה. והמוח ממשיך לבנות. 120 שנה. רבותיי, שימו לב למשהו מאוד הזוי, מטורף, שקורה ברמוחות של בני האדם. נוח אומר להם, חבר'ה, זה היום האחרון של התיבה, מחר המבול מגיע. מה הם צריכים להגיד לו? לך, לך. יש פה רופא, חוזי, שמטפל במשוגעים, אתה רוצה, נעשה לך תור, חינם, עלינו. זה מה שהם אמרו לו? אתם יודעים מה הם אמרו לו? אתה יודע מה? וואלה, אם ירד מהבול, אתה חושב שאתה תנצל? אנחנו נשבור לך את התיבה שתמות גם אתה. איזה מין טיעון זה? תגיד, אתם טומטמים? מה? אתם מאמינים מה מהבול זאת אומרת? אתם אומרים שיכול להגיע? אבל גם אתה תמות, הדוס אחד. גם אתה תמות. מה יעזור לך שאני אמות, יא טמבל? אבל גם אתה תמות, יעזור לך? עוזר לך שעוד מישהו מת איתך? איך שאמרו פעם, מישהו אוכל לבד, מת לבד. אתם זוכרים שהיינו ילדים? ומישהו ימות איתך, זה יעזור לך? בוא נמות ביחד, יאללה. מה זה, עושים זימון במוות? מה זה משוגע לגמרי? מה הקשקושים האלה? אנשים מדברים שטויות בלי טעם, בלי ריח. בוא, תדבר היגיון. תשמע, אם יהיה מבול, אנחנו נהרוג אותך. אמר להם הקדוש ברוך הוא, בואו נראה. כתוב שמה, בעצם היום הזה, באו נוח ובנה ואשתו אל התיבה. בעצם היום הזה, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם חושבים שבלילה נביא בנו ביום, ובואו נראה מי גבר להתקרב לתיבה. הקיף את התיבה דובים ועריות, והיו הורגים בהם. אף אחד לא יכול להתקרב לשבור את התיבה. אז א', הם האמינו שיהיה מבול. ב', איזה טיעון מטומטם, אנחנו נהרוג אותך גם, שתמות גם אתה. מה זה יעזור לך? ג', תעשו תשובה, נגמר הסרט. תשובה בשנייה. הרי כתוב שהמבול התחיל, הגשם ירד על הארץ. הוא התחיל בתור גשם. למה? אולי יחזרו בתשובה. התחיל גשם, תורי ששתחלה. אורי של עולם, סליחה. זהו, אין מבול. רבותיי, אין מבול, שנייה. מה, השתגעת, אנחנו חוזרים בתשובה? מה, נהיה דוסים? אז מה, אתה מעדיף להיות מגועץ? לא הבנתי. תחזור בתשובה. טוב. אולי נוח בלבל את המוח, אבל רואים פה מעשים שלא יכולים להיות. רבותיי,
שיניים שיניים מכל החי באו אל נוח אל הטבע. אין בעל חיים בעולם שלא נכנס לטבע. אתם יודעים כמה סוגי חיפושיות יש בעולם למשל? רק חיפושיות, 360 אלף חיפושיות. כל זן של חיפושית נכנס לטבע. שתיים, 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 שתיים. כל הזנים של החרגולים, כל הזנים של החגבים, רבותיי, זה מיליארדים. הרמב"ן אומר שהקדוש ברוך הוא אומר לנוח תאסוף אוכל לכל החיות. תגידו לי רבותיי, אפשר לאסוף בתיבה כזאת קטנה להכניס את כל החיות? אפשר או לא? מה זה מידות הטבע? זה כלום. אתם יודעים כמה חיות? לא יהיה מקום לאנשים ולא לחיות גם. ואיפה יש מקום לאוכל לכל אלה לשנה שלמה? אתם יודעים מה זה אוכל רק לפיל לשנה שלמה? ראיתם פעם את התפריט היומי שלו? אתם יודעים מה זה להכיל זוג פילים, זוג גרנפים, זוג היפופוטמים? רבותיי, אלה פותחים את פיהם בשירה ובזמרה, בגושה ובתורה ובשירה ובזמרה. אלה אוכלים. אלה פסיק פומי מגירסה, הוא רק לועס. תגיד, אתה נורמלי? איפה השברים? איפה התאויים? איפה הג'ירפות? איפה הצברות? איפה... בתורף! רבותיי, זה מספר אינסופי של חיות. אומר הרמב"ן, כל זה בדרך נס. הטבע הכילה מה שאי אפשר להכיל. והאוכל היה בו ברכה שבאמת לא יכל להספיק לכולם. האוכל היה צריך לא להספיק. והנה הספיק, רבותיי. איפה יש... יש קבע לרד. איפה עצרנו? אז הנה רבותיי, נוח. מה קורה עם הטבע הזו? אין היגיון בטבע, היה נס. אומר הרמב"ן, במציאות זה לא יכול להכיל. אבל זה יכיל, והשתבח שמו והתעללה. זאת אומרת, אתה תעשה את שלך, והשם יעשה את שלו. רבותיי, אנחנו נמצאים בתוך מערכת כזאת של מוח של בני אדם שאי אפשר להבין אותו, שאם האדם היה מתבונן, מה אנחנו עושים עכשיו? מה זה שיעור? יושבים להתבונן ביחד וקולטים שאנחנו חיים בתוך מצב שאנחנו חיים בפרדוקסים. בואי נה, פעם אמרתי ככה, פעם ככה. שימו לב, אני אתן לכם דוגמה. אדם שנוהג בכביש, אתם יודעים מי הוא מתעצבן הכי הרבה? מהולכי רגל. אוף, הולכי רגל האלה משגעים את המוח, איזה עצבים, כל רגע יודעים לך למעבר חצייה ומשגעים אותנו, נכון? רבותיי, תגידו לי אתם, וכשאתה הולך רגל, מי אתה מתעצמן הכי הרבה? הגים האלה, לא יכולים לעצור? אני לא מצליח להבין, איפה אתה אוחז? אתה עם הנהגים או עם הולכי הרגל? תלוי איפה אני, אם אני אעלים את הרכה, אני עם הולכי הרגל, אם אני נהג, אני... אתה שם לב שאתה משוגע, כן? תחליט! מה באמת צריך להיות? צריך לעזור. צריכים לעזור הולכי הרגל לנהגים? או נהגים להולכי הרגל? תגידו לי אתם. מה מחשבתו של אותו אדם? אתם יודעים מה התשובה? זה לא משנה איפה שאני נמצא, האגו שלי. אדוני, אני! זה מה שמעניין אותי. את בני האדם לא מעניין כלום. תדעו לכם רבותיי, אם אדם לא יתעסק בתורה וישפץ את הנפש הבהמית שלו, הוא יותר גרוע מכל בעל חי. כך כותב במסילת ישרים. אז מה שאנחנו עושים עכשיו רבותיי, המדרש כותב שבשעה שישבים בני ישראל ועוסקים בתורה והחכם דורש לפניהם, כל מי שיושב שם מוכלים לו על כל עוונותם. אתם שומעים מה שזה? אנחנו עכשיו ביום כיפור. למה? כי הציבור יושב ומקשיב למה? לראות איפה אני לא בסדר, איפה אני יכול לתקן, איפה אני יכול לשנות, איפה אני יכול להיות יותר טוב. האדם מוכן לשמוע ביקורת, האדם מוכן להבין שהוא לא בסדר. רבותיי, תדעו לכם, הכרת המחלה זה חצי תרופה. אנשים היום משלמים. אנשים היום משלמים על דיאגנוזה ים של כסף, על דיאגנוזה רפואית, שיגידו להם רק מה יש להם. יש אנשים שמתהלכים, אף אחד לא יודע מה יש לו. עשו לו CT, עשו לו... מה לא עשו לו? ולא גילו כלום. הלוואי שיבוא איזה רופא, יגידו כבר מה יש לו, שידעו איך לגשת. זה דיאגנוזה רפואית בגוף. רבותיי, דיאגנוזה רפואית בנשמה שלנו? שהנשמה שלנו, רבותיי, אחוזה וטבועה ומבולבלת בענייני וקנייני והבלי העולם הזה. והאדם תקוע בתוך פרדוקסים שאי אפשר להבין אותם. יום אחד הוא עם האלוקים, יום אחד הוא עם הבעל. בואי נה, תחליט איפה אתה כבר. מצד אחד לא יהיה מבול, מצד שני תיכנס, אנחנו נהרוג. תגיד לי, אתם השתגעתם לגמרי. איפה המוח שלנו מונח? אתם יודעים איפה הוא מונח? אני אגיד לכם תשובה, אין לנו מוח בכלל.
קרה וצורח. אין רבותיי מציאות כזו בעולם של אדם שיהיה לו דעת, דעת אם אין לו אלוקי, אלוקי מעל ראשו. וזה מה שאמר אברהם אבינו, רק נראה את אלוהים במקום הזה והרגוני. תדעו לכם, אדם יכול להרוג, להיות חיה, אתה מתפעל ממה שמתנהגים מרצחים. תדעו לכם רבותיי, הדברים האלה צבועים בכל אחד ואחד מאיתנו. ואם לא תשפר את עצמך, אתה יכול להגיע להיות רוצח שפל. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו חייבים להתחזק. אנחנו כל הזמן צריכים יהודים להתקדם ולהתעלות בעבודת השם. דורו של נוח רבותיי, טוב, לא שמעתם לכל נוח 120 שנה. הגיע היום, אמרתם לשבור לך את הטבע. התחיל לרדת גשם, אבל תחשבו על זה רבותיי. איך הגיעו כל החי לנוח? אומרים חזל, מה, הוא הלך לצוד את כולם? רבותיי, נהיה מצעד. פתאום נהיה מצעד, אתה רואה? זוג ג'ירפות. פיל ופילה, דוב ודובה. אתם רואים עכשיו ג'ירף וג'ירפה. מה זה? כולם צועדים, נכנסים לטבע לבד. חיפושיות! יש מצעד, גדולים, לאט לאט, קטנים, נחשים, תולעים, שלשולים, מה שאתה רוצה, רבותיי, כולם נכנסים. זה לא היה אמור להחזיר אותם בתשובה. ואני, איפה הם יודעים? מדבר איתם. והקדוש ברוך הוא עושה מצעד כזה, רבותיי, וזה לא מחזיר אפילו אחד בתשובה. חוץ מנוח, אשתו, בניו, ונשי בניו, אף אחד לא נכנס לטבע. איך? אתם יודעים מה התשובה? רשעים אפילו על פתחה של גיהנם אינם חוזרים בתשובה. הוא כל הזמן שכנע את עצמו שזה סתם, שזה פטה מורגנה, שזה יעבור, זה אחיזת עיניים, זה הדתי בבלים את המוח, זה טמבל, זה מול העיניים שלך, אתה רואה את זה, הנה, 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 בבקשה. אתם יודעים, בנתיבות. שבוע שעבר הייתי בבית של אחד, של שוטר אחד, שנרצח שם בסדרות. הוא היה מפקד התחנה. איזה משפחה. איזה משפחה, איזה אנשים. הייתי שם, באתי, אני נכנסתי לבתים בלי שקראו לי. אז האבא התחנן אליי שאני אבוא למחרת עוד פעם שיהיו מלא אנשים. באתי למחרת ודיברתי שם, פשט, אבח שמון, אני אומר לכם, הייתי באיזה 14 בתי, 15 בתי אבלים, יום רביעי הייתי באיזה 7, יום חמישי, הרגשתי כמו ביום עצמאות שאני מתרוצץ בכל הארץ. רבותיי, הייתי ב8 בתי אבלים, ואחרי זה הייתי בכנס התעוררות ליד הבית, ואחרי זה הלכתי לשיעור באור יהודה. יצאתי ב5, הגעתי ב12 בלילה הביתה. ריסוק. אבל מה? רבותיי, אתה רואה את האנשים מתחזקים? זה שווה לי כל הון שבעולם. אכפת לי. אז נתתי מעצמי שעות. חיילים משקיעים את החיים שלהם, אני לא אהיה חייל של השם. מה אני עכשיו אתפנק, אני עייף, אין לי כוח. לך! בכוחך זה בושעת את ישראל. אז אחד שם אומר לי, הרב, אתה יודע? אמרתי לו, מה? מה, שמעת מה היה בנתיבות? מה, לא מעייתי בנתיבות? מה, אתה יודע שהם ירצו להיכנס לנתיבות ולא הצליחו? אמרתי לו, מה זאת אומרת? אומר לי, שני מחבלים נכנסו לאן? לגבר של הבבא סאלי, לא פחות ולא יותר. הבבא סאלי תפס אותם מהרגליים. נשארו שמה. נכנסו החיילים, הורידו את שניהם. לנתיבות הם לא נכנסו. רבותיים תכננו לרסק שמה גם, ולא נכנסו. צדיקים, מרן הרב עובד, היום זה הפטירה שלו. צדיקים גדולים, יתתם יותר מחייהם. הם המגינים. אתם יודעים שמשה רבנו שולח בפרשת ושלח לך אנשים ויתורו את הארץ, פרשת המרגלים, שם משה רבנו אומר, וראיתם את הארץ מהי, ואת העם היושב עליה מהו, חזק הוא הרפא המעט ומרב, היש בעץ עם עין. שואלים חזל, מה זה יש בעץ עם עין? ראית מקום בלי עצים? מה זה? מה זה גיהנום? מה זה יש בעץ עם עין? אומרים חזל, העץ זה צדיק. האם יש שם צדיק שיגן עליהם או לא? שמעתם? זה העץ. זה המגן. ומי היה שם באמת שיגן עליהם? איוב. ובאותו שהגיעו המרגלים נפטר איוב, ונגברה להם ההגנה. רבותיי, ההגנה שלנו זה התורה, זה הצדיקים. החיים, ושיבדלו לחיים החיים, הם אלה שהם גדולים במידתם יותר מחייהם. הלימוד תורה, הקבלות שלנו, התהילים שאומרים. רבותיי, זה שכל רגע תסתכל בתוך השטויות האלה ותבלבל לעצמך את המוח, מה קרה עכשיו, מה עכשיו, מה קורה בצפון, מה בדרום, מה במזרח, מה במערב, זה לא יביא לך ישועה. שב תקרא תהילים אח שלי, שב תתפלל, שב תחזק עוד יהודי אח שלי, תשמע, קבל עליך תפילין. היום אצלי שתיים במשרד, שתי בחורים צעירים קיבלו עצמם תפילין, זהו, אני מניח תפילין. זה כיף לשמוע. עוד חייל בצבא השם שמגן וממגר את האויב. רבותיי, זו ההגנה שלנו.
עוד יהודי קיבל עליו תשובה, עוד יהודי מתחזק, עוד יהודיה מתחזקת בצניעות, שמעתי מלא בנות גזרו את השמלות, גזרו דברים שאנשים חזו, אלה שהיו במסיבה וראו, זה רשמים שלצערנו לא מחכו להם הם לעולם. זה דברים שאנשים הולכים לחיות עם זה, עם שריטה בראש, שאי אפשר להכיל אותה. אבל הם כאן התוודאו לאלוקים. פתאום רוצים להניח תפילין, פתאום רוצים לשמור שבת. אותה לא צריכים לחכות לסתירות כדי להכיר את האלוקים. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו. שלח לנו משיח צדקנו. יפיל את כל האויבים שלנו תחת רגלינו. זכותו של מרן הרב עובדיה יגן עלינו ועל כל ישראל. על כל החיילים, על כל הפצועים. ויחזיר הביתה בורא עולם את כל השבויים בריאים ושלמים. כל כוחות הביטחון שלנו שהשם ישמור אותם. כולם, כל היהודים בכל מקום שהם בארץ ובעולם, שעכשיו הרבה אנטישמיות גם. שהשם ישמור כל יהודי, ישמור צאתו ובואו מעתה ועד עולם. אדוני צליחה על יד ימיניך, ככה, משמע שישמור עליהם שמירה מעולה, נזכה בקרוב לגאולה שלמה. אמן ואמן, חזקו ואמצו.